ידוע שהבעל שם טוב מקטנותו היה יתום מאבא ואימא. וככה היה לו ספר תהילים קטן ביד. פעם אחת הגיע בעל שם טוב לפסוק, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך. הבעל שם טוב כל כך התפעל מהפסוק. אם דוד המלך הרגיש שהשם אומר אתה הבן שלי, אז גם אני נחשב הבן של השם. אז יש לי אבא, אז אם ככה אני כבר לא יתום, יש לי את השם. כשגדל הבעל שם טוב הוא אמר שכל פסוק בתהילים שיהודי יכול לשאוב כוח, ואם כתוב בני אתה, אני היום ילדתיך, ולהבין שזה נכתב במיוחד בשבילו, שנזכה כולנו ללכת בדרך הנכונה. תודה רבה לך בורא עולם על כל הטוב שנתת לנו.